חז"ל אומרים, 10 ניסיונות נתנסה אברהם אבינו. מהם הניסיונות של אברהם אבינו? מה היו הניסיונות שלו? צריך לדעת, אברהם אבינו, לעשות רצונו של הקדוש ברוך הוא במקום שאברהם אבינו יודע מהו רצונו של הקדוש ברוך הוא, זה לא ניסיון אצל אברהם אבינו. אברהם אבינו היה במקום רוחני כל כך גבוה שכל נפשו, רוחו ונשמתו רק רוצים לעשות רצונו של הקדוש ברוך הוא. לכן העשייה זה לא היה בעצם בגדר הניסיונות של אברהם אבינו. אומרים חכמנו זיכרונם לברכה, הניסיונות של אברהם אבינו היו אחרים לגמרי. הקדוש ברוך הוא הניג אותו בכמה וכמה פעמים ומצבים בחיים שלו באופן כזה שאברהם אבינו לא הבין מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממנו ולמה הוא עושה מה שהוא עושה. הקדוש ברוך הוא אמר לו, הולך לך מארצך. הוא הגיע לארץ, מה קרה מיד שהוא הגיע לארץ? תקופה קצרה, והיה רעב כבד בארץ. בכל העולם יש שובע, בארץ יש רעב, הוא צריך לרדת למצרים. בורא עולם, אתה אמרת לי לבוא לארץ, אתה מנהיג את הכל, אברהם אבינו יודע את זה, אתה מלך על הכל, למה עשית שיהיה רעב? אברהם אבינו יורד למצרים. לאחר מכן, אחרי כל כך הרבה שנים שאברהם אבינו מחכה לבן, והקדוש ברוך הוא מבטיח לו, ביצחק יקרא לך זרע, הקדוש ברוך הוא אומר לו, קח את בנך, את יחידך, את יצחק, קח אותו ועלהו לעולה על אחד הערים. אברהם אבינו אומר, לא מבין איך יכול להיות, הרי כל עבודת חיי הייתה להוליד את יצחק, ואברהם אבינו ידע שיצחק זה ההמשכה וההולדה של עם ישראל. איך יכול להיות שהקדוש ברוך הוא אומר לו כזה דבר? אומרים חכמנו זכרונם לברכה, זה במדרש, בזוהר, תרגום יונתן בן עוזיאל, תרגום הירושלמי, כל המדרשים והספרים שכותבים על אברהם אבינו. מה הייתה גודל המעלה של האמונה של אברהם אבינו? הוא לא הקשה שום קושייה ולא בא בשום טענה לקדוש ברוך הוא בשום הנהגה שהוא עשה. אברהם אבינו קיבל באהבה, בהכנעה, בלי שום טענה, התמרמרות, הקפדה, בורא עולם, למה אתה עושה לי את זה? שלמות האמונה של האדם זה שאנחנו מבינים, אנחנו בני אדם, אנחנו לא יודעים את כל ההנהגה, אנחנו לא רואים את התמונה הכללית, אלא כשאנחנו רואים דברים שלא מובנים לנו, קשים לנו לקבל אותם, להכיל אותם, ושם אנחנו מתעצמים באמונה שבורא עולם מנהיג את הכל אך ורק לטובתנו הנצחית. וברגע שאנחנו זוכים לקבל את זה באהבה, זה למעשה שלמות עבודת האמונה של האדם היהודי בעולם. הירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.